איך עזרה? מי זה? לירה? מה? זה אתה. מה? אני אוכל אותה. אני לא אוכל אותה. של מי הבית? זה שלך, תפלוק. זה לא שלי. זה כן. זה כתוב זלדריק. זה הבסיס שלי. כן, את מי הם אוכלים? אותו! מה? אני בסדר. זה גר את הכפה, לא את הבסיס שלי. אחי, אין לך האצ'רי. וואלה. זה היה מצחיק עכשיו. Did you miss me?